יום שישי התקשרתי לנדב. אמרתי, תשמע, יש לי, אני צריכה חיילה דחוף. יש לי פעולה של מסיבת ל"ג בעומר, מדורה. הוא בא והפעיל את האנשים, והילדים היו מרותקים, היה מדהים, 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 מדהים. תודה רבה לך. הילדים בהחלט שיתפו פעולה, וזה ילדים קטנים. זה משימה לא פשוטה, זה היה פשוט מדהים, תודה.